הודפסתי באישר, בחודש אלול שנת 5245, בבית הדפוס של אליעזר בן אברהם הלנטנסי. גאה בעבודתו, הוא סימן אותי בעזרת האריה מטיל האימה הממוסגר במגן אדום, החותם את הקולופון שלי. זוהי חתימת המדפיס הידועה הראשונה, ובזכותה אני נכנס היום לתולדות הספר העברי. אני ספר ההלכה היהודית הראשון, שראה אור בצורה יוצאת דופן, ללא קולמוס או אצבעות. אני מייחל לכך שהודות על האומנות החדשה הזו, תגענה מילותיו של הסופר שלי, יעקב בן אשר, לכמה שיותר קוראים וכמה שיותר מהר. אני מסביר את החוקים והכללים שיש להקפיד עליהם בשגרה, כיצד צריך לנהוג יהודי, כיצד להתפלל, כיצד ללבוש ציצית ולשמור שבת. אני גאה לאגד בין דפיי את מנהגי השבת, כי היא עצם מהות היהדות. בייחוד כיום, כאשר המרות הדת בין שכפויות הן בין שלו, מקרבות רבים מבני ישראל לאמונה הנוצרית.